היי חברים, אני מארח את, סליחה, את ינון מור, מנהל תחום פיננסים בדנר, רקורד עשיר בשוק ההון, שייתן לנו פה דקה על גמל ההשקעה. קח את זה מכאן ותוריד איזה דיקליימר לפני שאנחנו מתחילים. כל מה שאומרים זה לא ייעוץ השקעות, לא שיווק השקעות, מומלץ כל אחד ללכת ובפן האישי לשמוע להתייעץ בדיוק על פי הבנתו, על פי צרכיו, לקבל ייעוץ אישי. גמל ההשקעה. מי המציא לנו את המוצר? 60 minutes על גמל ההשקעה. מי המציא לנו את המוצר? אדון כחלון. אוקיי? האמת, מברוק גדול. נכון. מה אומר המוצר? המוצר יש לו הגבלה אחת של נכון להיום 79,000 שקל לשנה. זו ההגבלה בעצם תקרת ההפקדה. הגבלת הפקדה. ההפקדה זו יכולה להיות כסכום חד פעמי, כהוראת קבע, כשילוב ביניהם. אוקיי? כל שנה כרגע 79,000 שקל, בערך זה מתעדכן עם עליית המדד, הסכום השנתי. אנחנו יודעים את ההגבלה, תקרת ההפקדה 79,000 שקלים בשנה. למה הכי טוב? יתרונות. אוקיי? יתרונות. תחשבו, יש לכם מוצר שמבחינת הניהול שלו הוא מאוד מאוד דומה לקרן השתלמות. מה הכוונה? אחד, אני יכול להשקיע שם, בניגוד לבנק שאני משקיע רק במניות ובאגרות חוב, בגמל להשקעה, אני גם חשוף לנכסים בלתי סחירים. מאגר לוויתן, כביש 6, שדה סולארי באשלים. מה שנכסים בלתי סחירים, ומי שלא יודע, נכסים בעצם ימשיכו לנסוע בכביש 6, הם נכסים למעשה מניבים ריבית קבועה לתיק, השוק עולה, השוק יורד, הם מניבים ריבית קבועה לתיק. יתרון נהדר. נקודה שנייה, נושא של ניוד כספים, אוקיי? בבנק כל פעולה שאני עושה, אני בעצם משלם, זה אירוע מס. אני נמצא היום במניה או איגרת חוב מסוימת, מחר אני רוצה לשנות, אני בעצם מוכר וקונה מחדש. הפעולה הזאת, בוא ברגע שביצענו אותה, נשלם מס. אני גם משלם מס, גם יש לי פה נושא של עלות, דמי ניהול, אוקיי? גמל ההשקעה, כל ניוד בין מסלול השקעה כזה או אחר, זה לא אירוע מס, אוקיי? ואין פה עלות נוספת. ניתן לנוע בין מגוון מסלולים, אפילו לעבור בין בתי השקעות. בדיוק, אוקיי? מגוון רחב מאוד של מסלולים, ניתן לנייד בין בתי השקעות, וזה לא אירוע מס. אוקיי? נקודה שלישית, עלות. גמל להשקעה, העלות שלו בדרך כלל היא נעה סביב, תלוי באיזה מוצר, אצל איזה חברה, אבל מ-0.6 ל-0.8. אוקיי? ניהול נמוכים ביחס לאלטרנטיבות הבנקאיות. האלטרנטיבות הבנקאיות, שיש שם עמלות קנייה מחירה, יש שם דמי משמרת, וכו' וכו', בטח אם זה דרך קרנות נאמנות, שיש מוצרים... יתרון נוסף, פה אני גם מתחבר למה שאמרת בהתחלה על ההשתלמות, שאם אנחנו למעשה נשמור על הכסף למעשה, לא נמשוך ונשתמש בו לצורך קצבה, הכסף עצמו יהיה פטור ממס רווח הון. הייעוד של המכשיר הזה הוא בכלל להגדיל לנו את הקצבה. הבונוס שנתנו לנו זה בשביל שאם נגדיל את הקצבה לא נשלם את המס רווח הון. אוקיי, נעביר את הכסף למכשיר משלם קצבה, קרי קרן פנסיה, אוקיי, והקצבה שנקבל תהיה פטורה ממס רווח הון. לא חייב, אבל יש לנו את האפשרות הזאת. אוקיי, אם נמשוך בדרך נשלם מס רווח הון. ננהל אותו על פי הפרמטרים שאמרנו, ונשלם מס רווח הון. מומלץ, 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 כל אחד יכול, אני מוסיף גם צריך, אין דבר כזה לא יכול. הכלל שצריך להנחות אותנו זה משפחה, ילדים, מינימום 5% מהנטו, תחשבו עכשיו זוג הורים עם ילדים מכניס 20 נטו, אוקיי? פגשו אחד, שמעו אחד, אמר להם עכשיו במקום שיהיה 20 נטו, יהיה רק 19 נטו, אין שום שינוי מהותי למשק הבית. לא תקנו פחות, לא תצרכו פחות, לא תצאו פחות לחופש, אבל יכולים מאוד לשפר את העתיד הכלכלי של המשפחה. ללא ילדים, מינימום 10% הולך לחיסכון. אוקיי? כן, כמובן חבר'ה שגרים, אני אוסיף, חבר'ה שגרים אצל ההורים, והחבר'ה הצעירים כמובן, יכולים בשקט 70% מההכנסה, להשאיר להם קצת... הבאה שאמרנו שזה דקה. בדיוק, קצת ככה למה שנקרא בזבוזים. היתרון הרביעי, הכסף נזיל, ניתן נמשיכה בעצם מתי שרוצים, וזה נכון לתעודת זהות אחת. זאת אומרת, קחו משפחה, 5 נפשות, יש לכם פוטנציאל של 79-80 אלף שקל. כפול 5, יש פה פוטנציאל חיסכון של 400,000 שקל בעלות נמוכה, עם כסף נזיל ויופי של מוצר. ינון, תודה רבה
תמיד כיף איתך. חבר'ה, פרטים פה למטה.